המרכז למשפחה הוא מרכז לטיפול ומניעת אלימות במשפחה שמתמחה בטיפול בציבור הדתי והחרדי בארץ. אנחנו מטפלים בגברים, בנשים, בילדים, בפוגע, בקורבן ובילד החשוף לאלימות. אנחנו נותנים טיפול פרטני, טיפול זוגי בתנאים מאוד מסוימים, הרבה מאוד עבודה קבוצתית וכמובן עבודה קהילתית כדי להעלות את נושא האלימות במשפחה למודעות, להגיד מהן הנורות האדומות ולתת לאנשים מושג על המענים שקיימים כדי לעזור למגר את התופעה.